יום הזיכרון לשואה ולגבורה תו שין פי א' עומד בסימן עד היהודי האחרון. רצח שיטתי של היהודים בידי גרמניה הנאצית. מחנות השמדה הוקמו והחלו השילוחים משאר חלקי אירופה מזרחה. הנאשם גרם להריגת מיליוני יהודים. האם אתה מודה או אינך מודה? זיני ואנקלאגה נשטשולי. במקום זה, בו... שאלה עמד אייכנר. הוא עוד זז קצת, איזה חצי דקה, אחר כך נשאר תלוי. עלינו על סירת משטרה. יצאנו 6 מייל מחוץ לגבולות מדינת ישראל. וניר, מפקד בית הסוהר, יחד איתי, פתחנו את הקד ופיזרנו את האפר פני הגלים. פיזרנו את האפר פני הגלים. סבתא? כן, ביבי. מה את יכולה לספר לי על אייכמן? אייכמן. הוא היה איש רע מאוד. הוא גרם סבל להרבה מאוד אנשים. סבתא, אני צריך ללכת. נזכרתי שיש לי שיעורים, אז אני אלך עכשיו. אביבי, אתה בטוח שהכל בסדר? הכל בסדר. ביי, אוהב אותך. בוקר טוב. אתה רוצה שאני אכין לך חביתה? אמא, אמרתי לך לא להעיר אותי, אני מסתדר לבד. אני רק רציתי שנאכל ארוחת בוקר. אז בשיעור שעבר למדנו על המשפט, על משפט אייכמן, על הסיפור הרגיל שלו. היום אנחנו נלמד סיפור אחר. על המשפט, יותר נתעכב על ההשלכות. אז נתחיל עם סרט, אנחנו נראה סרט, נראה איפה הסיפור הרגיל ואיפה ההשלכות. הייתה לי ההרגשה שנפתח השער של הטרמטור. Ein Offizier hat einen Fahnenheit geleistet. Wenn dieser Fahnenheit gebrochen wird, ist dieser Mann ein Lump. אביב! Yeah.